ברוכים הבאים והבאות לחצי שעה של הנאה, הפודקאסט שמדבר על מימוש הפוטנציאל האישי והמקצועי באמצעות חיבור למוג'ו. בהנחיית גלית שול, מאמנת עסקית ותעסוקתית, ויונית צוק, מומחית למיתוג אישי ומקצועי בדיגיטל. ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, חצי שעה של הנאה. והיום יש לנו פרק מיוחד במינו, כי אנחנו מתחילות מסע של רעיונות עם אנשים ונשים שפגשנו בדרך, וגילו את המוג'ו טייפס, והתחברו למוג'ו טייפס ולשפה של המוג'ו טייפס. אז אני גלית שול, איתי יונית צוק, ואילנה גינזבורג, היי. ונתחיל, יונית, בואי תציגי את האורחת. אז באמת לפרק הראשון שלנו, של המסע הזה שאנחנו הולכות ליהנות בו, אני הזמנתי את אילנה גינזבורג, חברה יקרה, שהכרתי אותה בפרויקט מאוד מיוחד בבאר שבע, של הוועדה לקידום מעמד האישה. הייתה שם קבוצה מדהימה של בלוגריות באר שבעיות, ומאז אני מאוהבת באילנה, וכבר עשינו דרך גם אנחנו ביחד, כל מיני פרויקטים, ואני נורא אשמח שנתחיל בשאלה הראשונה. פשוט תציגי את עצמך, מי את, מה את עושה? טוב, אז נעים מאוד, אני אילנה גינזבורג וקנין, כדי שיהיה לי לחזור הביתה. האמת שמה שאני עושה בחיים, אני מחליפה כובעים. אני אימא ל4 ילדים מהממים, אני סמנכ"לית משאבי אנוש בחברת הייטק, מאוד אוהבת את מה שאני עושה, אני תמיד אומרת שאני בן אדם מאושר, אני עושה את מה שאני עושה עם אנשים שאני אוהבת ומשלמים לי על זה, זה סוג של הגשמת חלום. המון שנים הייתי חברת מועצת העיר בעיריית באר שבע, ככה עוד שנייה הקדנציה מסתיימת, יש לי עסק של ייעוץ והנחיה, ואני מרצה, וככה. אשת אשכולות. לגמרי. כן. נכון. אז מחליפה כובעים, לפעמים נופלים, לפעמים. תלוי באיזה יום אתם תופסות אותי. מדהים. אז עשית איתנו את הסדנה, בעצם עשית אותה פעמיים, אבל נכון, אבל עוד מעט נדבר על הפעם השנייה. כן. ואנחנו מאוד סקרניות, איזה מוג'ו טייפס יצא לך? טוב, אז יצא לי, העיקרי שלי זה השולטת, והמשני שלי זה רומנטית, וככה אם אתם זוכרות, אז אני יצאתי למחאה, יצאתי לרחובות, כי הכל היה מאוד יפה, ונתתם את ההסבר, והכל היה מהמם וזה, ואז יצא לי שולטת ורומנטית. קודם כל, עוד בלי לקרוא, כששמעתי את השולטת והרומנטית, אמרתי, לא נכון, זה טעות, זה לא אני. בטוח, צריך לצאת לי הארטיסט, כי אני נורא אוהבת יצירתיות וכתיבה, ותמיד רציתי לעסוק בזה, אבל החיים לקחו אותי למקום אחר, בטוח טעות. זה יצאתי במחאה, ושמחתי לגלות שהכל נכון. למה מחית בעצם? בגלל הכותרות? גם בגלל הכותרות, וגם בגלל, תראית, כולנו חושבים סטריאוטיפים. יוצא לך שולטת, את אומרת, מה בא להיות שולטת? יוצא לי רומנטית, מה זה הכי קלישאתי. אבל כשהתחלתי לקרוא, קלטתי שזה הכי אני. שזה הכי את. הכי אני. מה בך? זאת אומרת, יש פה גם שליטה, גם רומנטית. יש הרבה פעמים שאנשים מגלים שהם שליטה, אז באמת יש להם איזשהו, רגע, אני לא רוצה לשלוט באנשים, אבל המילה שליטה, היא מאפיינת אנשים לאו דווקא כמו השליטים היום, כן? אלא אנשים שבאמת מה שחשוב להם זה להיות במקום הזה שעושה סדר, עבורם ועבור אחרים. עבור אחרים. לטובת צמיחה. אני חייבת להשפיע. אני לא משנה באיזה תפקיד אני אהיה, ולא משנה איזה תפקידים עשיתי בחיים, ובאמת עשיתי דרך מאוד מאוד ארוכה בקריירה שלי. אני חייבת השפעה, אני חייבת משמעות, אני לא יכולה לבוא וסתם לעשות את התפקיד, אני חייבת ליצוק בו תוכן שהוא תוכן שלי, שאני יכולה לשנות דברים, להשפיע על דברים, וזה הכי אני. אז זה בדיוק, נכון? זה הכי אני, זה לא משנה איזה תפקיד עשית, השולטת, ואם באמת ככה יורדים לעומק הדברים, ומבינים שמה שחשוב זה באמת, גם איזושהי חניכה עצמית לעצמאות, לשגשוג, להשפעה, לשינוי חברתי, לשינוי משם כל אפרופו חברת מועצת העיר, וקידום שוויון מגדרי, וכל הדברים שהם ככה בעורקים ובברידים, אבל גם
החניכה של אנשים, הקבוצות, זה הכי שם, על לבוא ולתת לאנשים כלים לצמוח, זה הכי אני. שזה מאוד השילוב של השליטה והרומנטית. לגמרי. החיבור עם האנשים, הרומנטית זה הגוון של האנשים. אז אם כשראיתי את הרומנטית, ישר יצא לי כזה סקרלט בראש. כשהתחלתי לקרוא, אז באמת הבנתי שמאוד מאוד חשוב לי מערכת יחסים עם אנשים, מאוד מאוד חשוב לי גם להיות בסביבה שבו, איך אמרתי מקודם, כדי שאני אהיה נינוחה, צריך שיהיה לי נוח, אז חשוב לי שלי יהיה נוח, אבל גם מאוד מאוד חשוב לי שיהיה לאנשים שסביבי נעים ונוח, וכשהם יבואו לעבודה, אז יהיה להם נעים. יהיה להם קודם כל נעים בלב, ואז אני בטוחה שכל הפשן לתפקיד יצא. שזה מדהים, כי אילנה לא שמה לב, אבל היא ממש מדברת במילים. אותם מילים. לגמרי. כן. במילים של הרומנטית, שזה הלב, ובמילים של הצמיחה, שזה השליטה, אז... לגמרי. ואני זוכרת את ההנחת הרווחה הזאת בסוף הסדנה, של וואלה, זה אני, וזה הכוס, וזה אני, ומי שירצה ישתה, ומי שלא ירצה לא, הכל טוב. אבל איכשהו הייתה לי תחושה, כאילו מצאתי את עצמי והכל טוב. וכאילו קיבלתי אישור למה שאולי חיפשתי מלא שנים. להיותך. לגמרי. זה מדהים. את רוצה רגע, גלית, קצת טיפונת להרחיב על כי הרבה אנשים רוצים את האומנית. נכון. אבל יש לכולם את זה. אני רציתי את הארטיסט. אני רציתי את הארטיסט, כן. אז זהו, אז הסיפור של המוג'ו טייפס באמת זה שיש את כל הדמויות בכולנו. ומאחורי השאלון הזה ברקע, מקבלים דירוג של כל אחד מהמוג'ו טייפס האלה, כמה כל אחד נמצא בהם, ויש לנו את כולם. אבל יש את השניים האלה, שזה ממש אנחנו, שזה פשוט מי שאנחנו בטבעי שלנו, בנוחות שלנו, באזור הנוחות שלנו זה להיות זה. וכמובן שיש לך את הארטיסט, את גם יוצרת, ברור. אבל הכוח ההנאה ומה שמניע זה באמת מהמקומות האלה, של איך שדיברת כל כך בתשוקה עכשיו על המקומות האלה. בתשוקה ובקלות, וכמו שאמרת, תמיד אני אהיה זאת שמשפיעה, שבאה לעשות סדר. לגמרי, זאת אומרת שגם אם הייתי הולכת ללמוד עבודה סוציאלית, כן, והייתי הולכת לתחום הטיפולי, שגם אותו אני מאוד מאוד, אני חושבת שאם הייתי בוחרת היום בגיל 44, כנראה שזה מה שהייתי בוחרת. אבל אני בטוחה שאז מהר מאוד הייתי אומרת, לא יהיה מצב במדינת ישראל שבו עובד סוציאלית, זה השכר שהיא תקבל והייתי יוצאת לרחוב. חד משמעית. משפיעה ועושה סדר. לגמרי. וגם העניין הכלכלי, זאת אומרת. לגמרי. אני מאוד מאמינה, וזה האג'נדה, וזה האג'נדה שלי בהייטק. אני מפה לאיזשהו כנס באוניברסיטת תל אביב, מה שדיברנו, החלום שלי זה לראות נשים שרוצות לעבוד בתחום ההייטק במשרות מפתח, גם בפיתוח, גם במחקר וגם בניהול, ואני עושה את כל מה שאני יכולה ואני מאוד מאוד שמחה שמאחורי יש חברה שנקראת רזיליון, שזה בדמה, אני מאוד מאמינה בזה, אני מאוד מאמינה בשוויון מגדרי, זה שוויון בהזדמנויות, זה שוויון בשכר, זה שוויון בהכל. בהכל. נכון. ממש ככה. את יודעת, ההנחת רווחה הזאת שהייתה לך, זה משהו שאני ויונית לקחנו איתנו עוד הרבה אחר כך, כי כל מה שעבר באותה סדנה, מההתנגדות, ועד להנחת הרווחה הזאת, ועד להבנה הזאת, איך המוג'ו טייפ זה באמת עושה משחק, מפתח בכל מיני התנהלויות ביום-יום, והרבה פעמים בסדנאות אנחנו מספרות עלייך, לא בשמך כמובן, אנחנו מספרות עלייך על התובנה שהייתה לך בהקשר של ישיבות הנהלה, ישיבות דירקטוריון, ישיבות עם הרבה גברים אז אני בתחום שהוא מאוד מאוד גברי, לפעמים אני חברת הנהלה אחת, היום כבר יש 3, ואחד הדברים שתמיד הרגשתי, זאת אומרת, כולם באים ויש אג'נדה ומדברים, ולפעמים זה בשעות מאוחרות ובאנגלית ובעברית, לא משנה אגב באיזה תפקיד, גם בהיותי חברת מועצה, הרוב הוא גברים. ותמיד הרגשתי, לא רוצה להגיד שונה, חריגה, תמיד הרגשתי שזה הסופר פאוור כביכול הנשי שלי. חשוב לי שיהיה לאנשים נוח, וחשוב לי שיהיה נעים, וחשוב לי קודם כל לבנות מערכת יחסים, כי אני מאמינה שכשבונים מערכת יחסים, משם הכל מתקתק. וחשוב לי לשאול את השאלות האישיות, ותמיד הרגשתי קצת חריגה, כאילו אני אישה, ואני מביאה את הכל הנשי כזה וזה. וכשקראתי את הרומנטית, אמרתי, זה לא כי אני אישה,
כי זה חלק ממני, זה הסופר פאוור שלי, וזה עשה לי ממש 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 כיף. נכון, אני ממש זוכרת, זה היה מדהים. גם לנו כצופות, וגם להבין שבאמת אישה, זה, אוקיי, יש תכונות נשיות, אבל המקום הזה שאת פועלת ממנו, זה המוג'ו טייפ. זה המוג'ו, זה הרומנטי, זה הקשרים, זה החוזק הזה, באמת, את מתעניינת, את באמת... אני באמת אכפת לי, זאת אומרת, אני רואה, אני תמיד אומרת, חבל שאין כזאת מקצוע שנקראת מקשרת, כן? אני רואה מישהי בתחילת דרכה, אני תמיד צוחקת שאם היו משלמים לי שקל על כל אחד שחיברתי, מצאתי עבודה, הכנסתי לאיזשהו תחום, היה לי פה איזה וילה בקיסר, מזמן. אבל אני עושה את זה כי זה כיף לי, זה מהלב, זה לא, אני לא משחקת, לא מקבלת נזק. אני חושבת שפה, אני קוראת לאנשים האלה הקונקטורים, האנשים שמחברים אנשים, ואני חושבת שזה אפיון מאוד מיוחד של החיבור של שני המוג'ו טייפס, כי זה לאו דווקא קשרים אישיים כי אכפת לך, ואת לא שומרת את זה אך ורק עבורך, את אומרת, רגע, באמצעות הקשרים שאני יכולה לפתח עם אנשים אחרים, שאני מכירה בתעשייה, במקצוע, באישי, עכשיו נכנסת השליטה. אני יכולה לעזור לאותה בחורה, או גם לאותו בחור, כי את עושה את זה גם לבחורים. אני יכולה באמצעות הקשרים שלי לעזור לאותו בן אדם, שהם יתקדמו הלאה, שהם יתפתחו, שהם ירוויחו יותר, שהם יתקדמו. נכון, כי הרולר באמת מדבר על לממש את הפוטנציאל, לא משנה אם של אנשים או של מערכות, במקרה שלך זה אנשים יותר, אבל לראות דבר ולהבין איפה הוא יכול להיות במקום הגדול שלו, זה לגמרי השולטת. ולקח לי המון זמן להבין שהשילוב של שולטת ורומנטית, כן, שזה כאילו מצד אחד מישהי שמאוד רואה את הארגון, מישהי מאוד פרקטית, מישהי מאוד מחושבת, יודעת להצמיח אנשים, יודעת לשחק בקלפים האלה בצורה מקצועית, ומצד שני באמת באמת אכפת לה מאנשים, באמת יצא מנהלת משאבי אנוש, לא גרועה, נגיד את זה ככה, כאילו זה, עוד יש לי לאן לצמוח, כן, וזה, אבל זה שני קלפים שלא סתם הביאו אותי לאן שאני נמצאת. אז בואי נדבר באמת על מנהלת משאבי אנוש, כי כשדיברנו איתך, את אמרת שאת ממש מיישמת את זה גם בהיבטים של גיוס עובדים. לגמרי. ספרי לנו קצת. אז זהו, גם גיוס עובדים, גם ישיבות. קודם כל, אנשים נורא אוהבים אנשים שהם דומים לנו, בסדר? וכשאני רואה מישהי ואני מזהה שמצד אחד היא שולטת או רומנטית, או יש למשל, לא אני, אבל אנשים אני נורא מזדהה איתם, אני נורא כמו למשל המטפחת, או למשל הארטיסט, שזה חלום שלא התגשם. אז זה הקומפורט זון שלי, ושם נורא כיף לי ישיבות, או לראיין, אני מראיינת, הלב שלי יוצא, וכזה. ויש טיפוסים שהם הכי לא, מאוד מאוד רחוקים ממני. כל מי כל הכחולים למיניהם. כל הכחולים למיניהם, שהם מאוד רחוקים ממני, כן? המורדים, האלה שלא יכולים, בדיוק, אלה שלא יכולים להיות במסגרת, שאני המצאתי את המסגרת, כן? כאילו, אני המיינסטרים, אמנם עם טוויסט, אבל מיינסטרים. ואני חושבת שהגדולה שלי, גם כאשת מקצוע וגם באופן כללי כבן אדם, כי באנו בסוף ליהנות מהחיים האלה וללמוד מהם, זה ללמוד מהמוג'ו טייפ שהוא לא שלי, כי למשל אם אני נכנס לישיבה, מאוד על תקציב, כן? ומאוד מאורגנת ומסודרת, ואני יודעת מה, ואני יודעת מי, ויש לי אג'נדה, ויש לי אקסל, ויש לי זה, ויש לי תובנות, ובא מישהו שאומר, מתחיל לשאול שאלות, לא, אבל למה? ולהתריס, אגב, ולאנשים שבסוף מקימים סטארט-אפים, והם יזמים גדולים, והם מגלים תרופות נדירות, וזה. ואני חושבת שצריך לחבות את השיפוטיות, את הלמה, להבין מוג'ו טייפס אחרים. עכשיו, באמת, כשנגיד אני מראיינת, אני מנסה לדמיין את אותה מועמדת או אותו מועמד באותו צוות, כי בסוף צריכה להיות דינמיקה, ונורא בא לנו לבחור אנשים שהם דומים, ואני חושבת שהחוכמה זה כמה שיותר גיוון, מצד אחד, ומצד שני, לתן גם לאנשים כלים להתמודד עם אנשים שהם לא cup of tea שלנו. נכון. אגב, אני תמיד אומרת, אנחנו הכי רואים את זה, יש לי 4 ילדים,
אז יש לי את כל המוג'ה טייפס אצלי בבית, ולמרות שהכי נוח לי עם השולטת והרומנטית, שהיא take it back, אבל כמה, כאילו שם הלב שלי פתוח, אני לא צריכה, אז כמה אני לומדת מכל הקולים והירוקים. נכון, אנחנו רואות הרבה פעמים בסדנאות, ככל שהקבוצה יותר מגוונת, השיח הוא עם רבדים יותר עמוקים, עם תובנות יותר משמעויות, עם, דרך אגב, עם לקידות מאוד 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 גדולה. כי אנשים מרגישים שבאמת, זה נכון, כאילו אני אומרת, רגע, אם אני הייתי רק עם אומנים ואלכימאים, אולי הייתי מרגישה הכי בנוח, אבל בסופו של דבר זה היה לי גם איפשהו משעמם, obvious, תחשבו שלא הייתי רואה עוד 10 מוג'ה טייפס, זה הרי בתור חברה, כן, בתור ארגון, בתור עסק, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לא לראות את זה. אני הייתי מכניסה את המוג'ה טייפס לכל קורס ניהול. וואו. לגמרי. ככלי ניהולי. לומדים לגמרי, הרי לומדים פסיכולוגיה ארגונית. נכון. אז ככלי ארגוני הייתי פשוט, זה פותח את הראש, זה נותן פרספקטיבה שלא, זה כאילו לא, אני הרי בשתי הסדנאות עשיתי את אותו תרגיל, נכון, זהו, רציתי לשאול אותך. עשית 2 סדנאות במרווח של חצי שנה בערך, משהו כזה, שנה? חצי שנה, משהו כזה. חצי שנה. והאמת שגלית ואני אמרנו, מה יהיה עם אילנה? היא תמלא שוב את השאלון, מה יהיה? ויונית את שאמרה, את תרצי למלא? אמרתי, כן, אולי יצא. אולי יצא משהו אחר. ומה יצא? זה יצא אותו דבר. זה תמיד יוצא אותו דבר. זה יצא אותו דבר, ואז בכלל הנחת רווחה. הנה, זאת אני, וזה בסדר, וזה מאוד מתאים. כן, כן. עכשיו, כביכול, אין פה איזשהו חידוש עולמי. נכון. תמיד יש, מלמדים על סוגים שונים וזה, ויש הסברים מדעיים, אבל יש משהו במוג'ה שהוא פותח את הצ'קרות החשיבה. נקרא לזה כך. יש שם המון עומק בכלי הזה, למי שמוכן להתחבר. וצריך להתחבר, וצריך ללמוד את השפה הזאת, כי היום בבוקר יש לי תאומים בן ובת, הבדל של 2 דקות, ואני תמיד אומרת, כל מה שכתוב על מגדר, הכל נכון, ועם כל אחד בהתארגנות לגן, כן, היא שפה שונה. היא אחרת לגמרי. היא שפה אחרת לגמרי. והיום גם בלי, אני לא אחשוף אותם, כן? אבל אם הייתי נותנת להם את השאלון ברמה של ילדים, ברור לי איזה מוג'ה טייפס היו אצלי. שאני בן אדם שמאוד אוהב מילים, אז אני נורא מאמינה בסמנטיקה, וברגע שבאמת בוחרים את הנימוקים הנכונים למוג'ה טייפס הנכונים, גם בקרב ילדים קטנים או מתבגרים, וזה יוצא עולם. נכון, ואת סיפרת לנו מאחורי הקלעים על הדרך שאת רותמת לפרויקטים או מגייסת. לגמרי, זאת אומרת, אם אני נכנסת, יש לי איזשהו פרויקט להוציא, או יש לי איזשהו עובד לגייס, או יש לי איזשהו, אפילו משהו מהפכני, אז אני, עם כל מנהל שיש לי בארגון, אני אדבר שפה לגמרי שונה. אני גם אביא מצגת הרבה פעמים שונה, אז נכון שאני לא ממלא עם כל אחד את השאלות, זה שלכם, אבל יש לי איזושהי, כן. אני לפחות למדתי לך שזה... למשפחות, מי שחשוב לו השייכות והאהבה, מי שחשוב לו השינוי והטרנספורמציה. מי שחשוב לו. שזה כלי מאוד חשוב, כי זה יוצר שיח, זה יוצר איזשהו אמון, זה יוצר, אני בטוחה שבתור מנהלת משאבי אנוש, ברגע שאת מדברת במציגה, אז אנשים רוצים להקשיב, כי הם מבינים שאת לא רוצה רק להשמיע. לגמרי. ואני חושבת שזה גם השולטת, כן? שאני לא באה להעביר, זה לא משנה, גם שאני באה להעביר סדנה, אני לא באה להעביר סדנה כדי להעביר חומר וללכת, אלא באמת נורא אכפת לי שאנשים יבינו, ונורא אכפת לי מה התובנות, ומאוד יש לי קולגה שאני מאוד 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 מעריכה אותה, והיא אמרה לי השבוע, היא אמרה לי, הטובה בקבוצות, כי לא אכפת לך איך תיראי ואיך תשמעי, את באמת אכפת לך שלאנשים יצאו עם כלים, ואת כאילו עובדת, את שם ב100%, כל הלב שלך. ולא אכפת לך מעצמך באותו רגע לגמרי. מדהים. את יודעת, זה כאילו... זה מגוון אבל, זה השולטת שזה הכלים, עם הגוון של הרומנטית, שזה האנשים, אז החיבור המטורף. אז זה נורא מצחיק, כי אני מסתכלת רגע, גם על הערכים, ערכי המותג של הרומנטית, אז יש פה את העניין הזה של הנעימות,
נכון. והשייכות והשפע, שזה לגמרי. מה שאכפת לך, אוקיי? ומצד שני, בשליטה, בנוסף, יש את המנהיגות, את הביטחון, לעורר ביטחון, אחריות, נדיבות. אז אני חושבת שזה בדיוק זה, וזה גם נורא יפה לחשוב איך החיבור הזה בין הרומנטית והשליטה נותן את הגוון המיוחד. לגמרי. את יודעת, הזוג שלי זה שליטה ומטפחת. זה די דומה, כי אנחנו נכון. אותם צבעים, והמטפחת יש לה גוון קצת אחר לגבי אנשים, ואני לפעמים יש תקופות שאני יודעת שאני צריכה לרתום את המטפחת דווקא, ולפעמים יש תקופות שאני יודעת שאני צריכה לרתום את השליטה דווקא. והמשחק הזה עוזר לי הרבה פעמים גם בצמתי קבלת החלטה, וגם אפילו בפיתוח עסקי. כי אם אני שליטה, זה כיוונים מסוימים לגמרי, ואם אני מטפחת, זה נראה אחרת לגמרי. והמשחק הזה, זה קורה לך שאת מוצאת את עצמך במשחק? כן, כן. כן, בדרך כלל השולטת מנצחת. בדרך כלל השולטת מנצחת, אבל שוב, אני גם חושבת שבשולטת, גם כל נושא של מערכת יחסים היא מאוד מאוד חשובה. כן. זה מה שעשינו שווה את השליטה לאיכותית. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים, רגע, אני שולטת עבור האנשים, ובאכפתיות עם אנשים, כן, אז השליטה היא מהצד החיובי, התומך, המשגזר, בדיוק. עכשיו עוד פעם, זה לוקח אותי להמון מקומות, כן? למשל, אני טיפוס מאוד מרצה. יש לי קטע, אני כאילו לאנשים שאני אוהבת אותם, אני כאילו מרצה גלית פה מעניינת. אחותי. בצורה, אבל אנשים נגיד, זה שלא אכפת לי מה הם חושבים עליי, אז לא אכפת לי. ואני, אז לפעמים זה פוגש אותי שם, ואני תמיד מנסה לתעל את זה למקומות שהם באמת, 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 טובים לי של קודם כל לייצר מערכת יחסים, לייצר קהילה, לייצר, אני חושבת שגם הרבה פעמים הכתיבה היא באה כביכול, אני נורא אוהבת לכתוב, אבל אני גם חושבת שאני גם נורא נהנית מזה שכשנגיד אני כותבת איזשהו פוסט, אז אנשים נורא מתחברים. זה משפיע עליהם. נכון. אז זה שני טיפוסים לגמרי שם, אני חושבת שלא סתם השולטת היא יצאה עיקרית. כן, אצלי השולטת היא משנית. אז אולי. והיו דברים שקראת במלל שיש בכרטיסיות האלה, בחוזקות, בערכים, או פשוט בחזון, שבהתחלה התנגדת אליהם, והיית צריכה איזשהו תהליך שנייה. אני לא חושבת. אני חושבת שמה שהרתיע אותי, זה רק הכותרות, השם. ברגע ששנייה נשמתי והתקלתי לקרוא, הלב שלי כבר היה נורא פתוח, ועם כל, אגב, אני יכולה, הכרטיסיות פה, אני יכולה לעבור ערך עם עצמי, וכולם שלי. כן. מעולה, מדהים. אז אני רוצה רגע, באמת אם אנחנו ככה מסתכלות על הכרטיסיות, יש את העולם הזה של החוזקות. ובאמת אנחנו מאוד משתדלות בסדנה, גם לשים דגש של החוזקות, כי אנחנו מאוד מאמינות, כשאנשים יודעים מה הסופר פאוור שלהם, נזכרים, מדייקים, עושים ככה את השיפטינג הזה, אז פתאום אנחנו פשוט רואות את זה פיזית, הכל נמתח, ההזדקפות, וגם אנחנו פתאום מאפשרות להם להשתמש במילים, בחוזקות, שהן שונות, מחוזקות, ואת בתור מנהלת משאבי אנוש, בוודאי ברעיונות רואה, אוקיי, כולם משתמשים באותם חוזקות, אבל יש פה משהו קצת אחר. אני חופרת, אני דווקא בשאלה הזאת חופרת, כי זה באמת נורא מעניין אותי. קודם כל, אני חושבת שמערכת החינוך שלנו, רוצה להגיד פח, אבל היא טעונת שיפור, כי אני חושבת שמגיל 0, לא 0-3, ברגע שמתחילים קצת לדבר ולשמוע ולהשמיע, אני חושבת שתפקידנו המכריע כהורים וכמערכת החינוך שהיא תקלוט את זה, זה לפתח את החוזקות ולהקפיץ אותם קדימה ולשחקים, ולהלל את הילד הזה על החוזקות. אני חושבת שאני באמת 1000 תודות להורים שלי, שידעו לעשות את זה.
זאת אומרת, אני ברור, גאון מתמטי לא יצא ממני, גם אם היו זה. אז אמא שלי תמיד אמרה, בסדר גמור, אז תסיימי את המתמטיקה בציון מכובד, עדיין אתם שומעים את המבטא, אז ברור, שחלילה אני לא אכשל, אבל הספוט על החוזקות היה, זאת אומרת, שם היו החוגים, שם היו השבחים, שם היו החוגים בך, וזה מה שאני עושה עם הילדים שלי. אז מצד אחד אני לא מוותרת כשקשה, אני אומרת, סבבה, תתמודדו, אבל מצד שני, אני כאילו עפה על החוזקות שלהם, ואני חושבת שכל בת אדם ובן אדם, הדבר הראשון שהם צריכים לעשות, זה לעשות עבודת חקר עצמית, איפה החוזקות, על מה אני עפה? אני תמיד אומרת, זה מדהים, בכל אחד מאיתנו יש את העולם ומלואו, ומשם צריך לבנות קריירה. ומשם, כאילו, הרבה פעמים אומרים לי, אני באה לתחום הייטק, כי יש פה התפתחות וכסף. ואני אומרת, סבבה, אבל מי אמר שאתה יכול להיות הכי טוב שאתה נמצא, ושם תעשה את הכי הרבה כסף שלך. ואני חושבת שזה הלוואי, שתהיה פה מתישהו מערכת חינוך מתוקנת, שהיא תראה את הילד, תראה את הילדה, ותעוף, תתעלף על החוזקות, וככה גם יהיו כוחות לעבוד על המקומות שהם פחות טובים בהם. ולא על כולם צריך לעבוד, הכל טוב. לגמרי. אבל בכל גיל אפשר להתחבר לחוזקות. לגמרי. ממש בכל גיל, בכל שלב בקריירה. בכל גיל, בכל שלב, וברגע שיש משהו, ברגע שאני ראיתי את זה הרבה רעיונות עבודה, המועמדים הם קראו בגוגל מה צריך להגיד, ואז הם באים ואומרים לי, אני יושבת, אני חוקרת וזה, ואפילו אלה שלא התקבלו, אחר כך שולחים לי מייל או וואטסאפ או זה, ואומרים לי, התרגיל שעשיתי עם החוזקות, הוא כאילו לקח אותי למקום, אתה כאילו את זה ככה. נכון. ואז אתה פתאום מתחיל לדבר על עצמך בטוב ובחמלה ובחיבוק ולא... נכון. בסדנה של אתמול שעשינו, העברנו אתמול סדנה ל-30 משפיענים בעלות, ובתרגיל סיכום, שכל אחד יוצא עם מילה, עם מה יצאתי, אז אחת המשתתפות אמרה, אני אף פעם לא חשבתי על הסיפור הזה של החוזקות. זה לא, בכלל לא, זה לא היה משהו שבכלל היה לי בתודעה בכלל, ורק על זה, על לפתוח בכלל את המקום הזה. לגמרי. כן, זה היה מאוד מאוד חזק, ואנשים באמת, פתאום הם גם רואים את עצמם, הדברים מאוד מתבהרים. עכשיו, גם בחוזקות, כשאנחנו מגישות את החוזקות, אז יש חוזקות שלפעמים הם לא ברורים, אני לא מבינה, מה הסיפור פה? ודווקא אנחנו אומרות, תנסו רגע להתחבר לחוזקות, להבין, לפרש, ולא לוותר. לא לוותר. לנחץ את החוזקות, וברגע שמבינים מה הפירוש, כי לפעמים כתוב בצורה כזאת או אחרת, והאוטומט שלנו מפרש את זה בצורה אחת, אבל בפועל, זה בצורה אחרת, איך שזה בא לידי ביטוי אצל כל אחד ואחד, וזה פתאום פותח... עולם. גם מה שטוב במונג'ו, אתה מקבל כרטיסייה, ויש פה מיליון תכונות. נכון. כי נורא קשה לבוא וככה, זה כי אנחנו ביום יום, וטרודים, ומי יש לו כוח לחוזקות. ואז זה כתוב, ואז אתה אומר, וואי, זה אני, וזה חשוב לי, וזה חשוב לי, וואי, וזה, יש לי את הניצוץ הזה, בא לי לפתח אותו, אז אישה, אני מציעה רגע, תסתכלי שנייה על החוזקות שלך, אם זה הרומנטית או השליטה, יש לך איזשהו סיפור לספר לנו מבחינה מקצועית או אישית, שאת אומרת, וואו, החוזקה הזאת ממש באה לידי ביטוי, ועשיתי משהו שכאילו לבשת את הגלימה של החוזקה הזאת, והיא עזרה לך ככה לפרויקט, למקצוע, למערכת יחסים, לאיזה דילמה או אתגר. תראו, אני רואה פה תשוקה, אז אני לא יכולה לעבוד בלי תשוקה. אני לא משנה, זה יום עמוס לי, אני חייבת לקום בבוקר ולהרגיש את הפשן הזה למה שאני עושה. אני תמיד אומרת ביום, ויש לי ימים מאוד עמוסים ומורכבים, ובכלל תפקיד של משאבי אנוש הוא כאילו... לא פשוט. הוא מורכבות. אם אני צריכה למצוא לו מילה נרדפת, הוא מורכבות והוא עמוס, והוא בטח ובטח בתחום הייטק, ובטח בסטארט-אפים. אני תמיד אומרת, יש לי 4 ילדים וה5 רזיליון. והתשוקה הזאת שאני מכניסה לכל מקום, היא שם, ואני חושבת שברגע וזה כנראה אני לוקחת, האמת שזה שילוב, אני לא יכולה להגיד שאני לוקחת את זה מהרומנטית, זה כאילו השילוב עם הרומנטית והשורק, הרבה פעמים אני נדרשת לבוא,
ולפתור קונפליקט, האם זה קונפליקט בין שני אנשים, האם זה קונפליקט בין גישות, האם זה קונפליקט בין הסייטים, האם זה קונפליקט תרבותי, ואני באה עם הפשן הזה לפתור אותו. בסדר? אני באה עם, אני אומרת, אני לא מוותרת עד שאני לא אשמע, עד שאני לא אבין, ואני ככה, אני נכנסת לחדר, לזום, לשיחה, ואני אומרת, אני לא מוותרת על לפתור את זה, אני לא מוותרת על להבין את זה, ואני חושבת שזה משהו שפותח לבבות מאוד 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 מאוד. נכון, התשוקה היא מדבקת. אבל לעובדים האמריקאים היה בהתחלה מאוד מאוד קשה לאכול אותי, מה זה, לא מספיק המבטא, והזום, והזה, עוד היא באה כאילו, עם הלב. עם חיוך, עם הלב, עם התשוקה, מה זה, התפקיד HR בארצות הברית, הוא מאוד דומה לעורך דין כזה, זה הרבה פחות. לא ידעתי. כן, זה תרבותי, פה זה, ולקח להם זמן לפצח את זה, שזה כאילו, זה אני, זה מהלב, זה גם משתלם להם. כן. בסופו של דבר. ואני חושבת שהתשוקה הזאת שאני באה ואני נכנסת איתה ואני לא מבטלת עליה, וברגע שלא יהיה לי את התשוקה הזאת, אני לא אהיה, אני אפנה את המקום לבאה בתור. כי אי אפשר לעבוד אבל בלי... התשוקה היא שלך. את תמיד תייצר אותה. לגמרי. רציתי ככה לשאול אותך, כן, על המפת דרכים, כי אמרת, רגע, זה באמת, יש פה מפת דרכים, אם את משתמשת בזה ביום-יום, כי אנחנו אחרי כל סדנה נותנות... אני לא משתמשת בזה יום-יום, זה לא שזה תלוי לי איפשהו, אבל המילים הן חרוטות לי בלב. הגאווה הזאת של זה אני ואלה חוזקותיי, זה מזכיר לך. זה מזכיר לי. זה קצת כמו, כן, זה כמו שאנחנו תמיד אומרות, לעשות איזה לוח חזון עם המילים, או... כן. אתמול אמרתי להם שאני הייתי מתקדמים, והיה לי את הקעקוע, כי זה מזכיר. מספיק רגע, שנייה, ואופ, אני מתחברת לזה. לגמרי. אז וואו, טוב, היה... וואו, אילנה, איזה פתיח של מפגש היה לנו. זה כיף לי, כל פעם שאני איתכן, אני טוב לי. זה כיף לנו. נורא כיף, ממש כיף, מאוד מאוד כיף. אז בואי נסכם. קודם כל אמרת שהכלי הזה מאוד חיבר אותך, מאוד דייק לך דברים. מאוד דייק לי דברים. מאוד פתח לך רגע ההבנה שכשיש הרבה מוג'ו טייפס בארגון, צריך להתייחס לכל אחד ואחת בשפה שמתאימה לו, בשביל שהמסרים יעברו בצורה הטובה ביותר. מאוד, גם כשהיה לך בהתחלה רגע קושי להתחבר רק לשמות, אבל אחר כך כשקראת את זה, אמרת, וואו, זאת ממש אני. כל השיח שאת מדברת, כל פעם יש פה מילים, גם של השלטת, כי גם בחוזקות דרך אגב. כן, השפה הייתה ממש. נכון, השפה, אמנם דיברת כאילו על השלטת, לעבוד מתשוקה, אבל אני פה ראיתי לגמרי את החוזקה של השליטה, של יצירת סדר בתוך כאוס. לגמרי. אין, זה אני, זה מוטמע. נכון, אז זה מאוד מאוד כיף. ובואי נסכם עם מילים. בכל מוג'ו טייפס יש לנו רשימה של מילים שהן הכי אותנטיות, הכי מתחברות, הכי הם. שלנו. נכון, לכל אחד יש את הסל מילים שלנו, והייתי רוצה ככה שתבחרי איזושהי מילה שהייתה, את יוצאת מפה לדרך, לשנה הזאת. איזה כיף. אז פה אני, ברומנטית אני לוקחת מערכת יחסים, כי זה הכי חשוב. קודם כל מערכת יחסים עם עצמנו. אני לקחתי על עצמי אתגר, באמת, החודש לדבר על עצמי יפה, כמו שהייתי מדברת עם חברה. מדהים. ואין, בנות, זה משנה את היום. אני כאילו בא לי לבוא, איזה יפה אני. לא, זה כאילו בא לי לרדת על עצמי, למה לא עשית את זה, למה יש לי את הכל הפנימי הזה, למה לא זה, למה לא אכלת, למה כן שתית, למה לא עשית, איך לא ענית לה, איך לא זה, ובמקום זה אני באה ואני אומרת לו, יאללה, פאק, כמה עשית מהבוקר. וואו. במקום להגיד לה, לא תכננת את היום מספיק טוב, ועכשיו יש לך 7,000 זה. כל הכבוד אלופה כמה עשית מהבוקר. מדהים. ואני, בגלל זה אני מאחלת לעצמי, לקראת השנה החדשה שתבוא אלינו לטובה, אנחנו כולנו אלופות בלבנות מערכת יחסים עם כולם, בואו נבנה עם עצמנו. אמן. ושם נהיה רומנטיות. ושם נהיה רומנטיות. בשליטה, אחי, המתבקש שאני אבחר מנהיגות וזה, לא בוחרת כסף. כן. כסף. שנדע לכבד את עצמנו מול כסף, שנדע להרוויח
את הכסף שראוי לנו, שנדע לבקש את הכסף שאנחנו, ומשם תגלגלו את זה. גם בהצעות מחיר וגם בזה. וכשאנחנו בוחרות לעשות דברים בהתנדבות, אז להגיד, אני עושה את זה בהתנדבות, אבל כשאנחנו מבקשות את השכר על העבודה שאנחנו עושות, לגמרי. אז בואו, ממערכת יחסים לזה. מדהים. טוב. וזה השילוב של רומנטית ושל איתה. נכון, וגם כאילו, אשת HR זה וואו, כי אני מבינה שגם יהיה לה אכפת מבחינת המערכת יחסים, ואנשים משלם טוב, וגם מבחינת רגע, אתם פה בשביל להרוויח כסף ולעבוד, וואו, מדהים. טוב, היה לנו באמת פרק, תודה, אילנה. תודה. היה כיף, כיף, כיף. ובאמת, במידה ויש מישהו שהנושא מסקרן אותו, ושהוא רוצה למלא שאלון דיגיטלי, יש לנו באתר שאלון דיגיטלי, www.mojotypes.coil/test. שם ממלאים ועושים את השאלון. כן, ואפשר איזה? אפשר? כן. איזה כיף. נכון. תעשו את זה, תעשו הנחת רווחה אחר כך שווה. איזה כיף. איזה כיף. מאוד. יופי. אז בפרק הבא אנחנו מראיינות עוד מישהי שגם עשתה איתנו מסע ודרך, ויהיה מעניין, ותודה אילנה על הכל. תודה לכם. תודה.